מה? יש עכבר בבית! יש עכבר בבית! אל תדאגי, מלכה. הרי עכברים נורא פוחדים מחתולים. מה, החתול לא הבריח את העכבר? כן, אבל הוא גם קרא את המילנות וטרף את דג הזהב. אל תדאגי, מלכה. הרי ידוע שחתולים פוחדים מכלבים. אפילו! הכלב לא הבריח את החתול? כן, אבל הוא גם שבר את הכלים וזלל את הקורסה. אל תדאגי, מלכה. הרי כלבים פוחדים מפילים. אל תדאגי, מלכה, הרי פילים פוחדים מעכברים. הצילו! יש עכבר בבית! יש עכבר בבית! בפעם הבאה ננסה מלכודת.